באוסטריאן האוספיס האוסטרי, שזה בעצם בית מלון. הוא הוקם לא כבית מלון, כי המוסלמים העות'מאנים נתנו רשות לבנות או כנסיות או בתי חולים למיניהם. אז הנה אוספיס, המלון אוספיס אומרת לכם שכאילו בית חולים, אבל בעצם באוסטריה האוספיס זה גם בית מלון. אבל תראו את הנוף המדהים הזה. בואו נתחיל מכאן, כי באמת, כמו שאתה אמרת, התחלנו מהר הזיתים. רואים את הר הזיתים? מזהים את כנסיית העלייה? כן, זוכרים את זה? ומצד ימין, המלון עם הקשתות. זה המקום שבו צפינו על העיר. עם בית קברות הכי חשוב ליהדות. עכשיו, לא הזכרתי דבר אחד. בכותל אתם תגיעו ותוכלו לכתוב פתקים. ממש בימים הקרובים, אם לא התחילו כבר, הם יוציאו את הפתקים מהכותל, ואתם יודעים מה הם יעשו איתם? יקברו אותם בבית הקברות. זה, ברגע ששמת את הפתק בין אבני הכותל, זה קדוש, גניזה. הם לא קוברים, לא זורקים את זה לפח, גם אלו שנופלים על הארץ. אז אל תנסו להחביא את זה, אתם רוצים שהם יוציאו את זה משם. היא, תראו כמה היא שמחה, היא ממש שמחה להיות פה. אז זה הר הזיתים. את כיפת הסלע, אתם מזהים, נכון? מקום בית המקדש שלנו, ומצד ימין לו אפשר לראות את אל-אקצה. זאת אומרת שאם אל-אקצה זה פה, אתם רואים איפה המנוף? אתם רואים את המנוף? כן. שם זה הכותל. שם זה הכותל. היינו שם אנחנו, לא? נכון, היינו שם למעלה, בהר הזיתים. יפה, איך אני אוהב שאתם רואים את זה. אז, איפה עוד היינו? אתם רואים את שתי הכיפות האלו? זה כנסיית הקבר. ובדרך, בוויה דולורוזה, עצרנו בלינה לאכול. עוד דבר שראינו, בואו תסתכלו עליו כאן. אתם רואים עכשיו את שער שכם מבפנים. זוכרים שעברנו עם הרכב בתחילת היום בצד השני, והמקום הגבוה יותר בחומה זה שער שכם. עכשיו, למה יש כל כך הרבה כיפות? כי עד המאה ה-19 לא יכלו לבנות גג כזה, ישר. מה שהיו עושים, היו בונים כיפות, ואז כל הלחץ יורד לקיר, והתקרה לא מתמוטטת. דבר אחרון שאני אראה לכם פה, תסתכלו איזה יום יפה ואיזה יום נקי. אתם רואים את הערים. הרחוקים, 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 זה ירדן. איפה ההרודיון שם? ההרודיון, לא רואים אותו פה, הוא מאחורי ההר שם. אוקיי. התצפית העליונה היה ניתן לראות אותו, לא מהתצפית התחתונה. ואתם מזהים גם את הכיפה של בית כנסת החורבה. וואו, אני ממש רואה, הנה. כיפה לבנה של בית כנסת החורבה. קצת, הסרט קצת רועד כי יש קצת רוח, ועשיתי זום גדול. אנחנו בספטמבר 2019 מסתכלים על הנוף הכי יפה של ירושלים. ועליה.